מיינקראפט, אבל אם אני נפסל אפילו באתגר אחד, אני עושה חשיפת פנים. אוקיי אחי, אני חייב להצליח את הווטר בקט קלאץ' הזה, או שאני אעשה חשיפת פנים, ואני ממש לא רוצה לעשות חשיפת פנים. טוב, בסדר, יאללה. Here I come. אומייגאד. אוי יו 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 יו, לא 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 לא. יש אחי! לא, ספיידר! טוב, אבל זה היה די קל. בואו נעבור למשהו יותר קשה. אוקיי, אני מתחיל כאן בווילג', יש לי 2 דקות מעכשיו. אומייגאד אחי. לא, אין פה שום דבר. נו, שיהיה פה איירון, בבקשה. אומייגאד, יש פה מלא איירון. זה ממש טוב לי. אוכל. אוקיי, זוזו. כלום אחי, זה נראה כאילו יהיו פה אנשים, לא צוחק איתכם. לא, אין פה כלום. איך אני יורד? איפה יש איירון? איזה דפוק, אני לא בדקתי פה בבית. אומייגאד, כמה איירון יש פה? פה גם? יואו, יש פה 12 איירון. אוקיי, עוד לחם אחד. מה כדאי לי לעשות? להיות ליד האיירון גולם. הוא עשה ספאון איירון גולם. אתה בא, איירון גולם. בוא כבר, תזוז תחת שלך, הווילג'רים מתים. תסתכל, מתים. בוא אחריי. אומייגאד. בוא כבר. אתה לא רוצה לעזור כאילו? אחי, הנה. אוקיי, יאללה, בבקשה. תילחם בו. תילחם. בבקשה, לא.